טוב, היד החשובה שלנו זה יד ימין, כי היא קובעת את הסאונד שלנו ואת הקצב, שזה דברים חשובים מאוד. ואני אראה איך להחזיק מפרט, אני אראה יותר מצורה אחת. בגדול אנחנו מחזיקים את המפרט בין שתי האצבעות האלה, לא חזק מדי, ואנחנו מחזיקים אותו די קצר, אנחנו לא רוצים שהוא יהיה ככה ויעוף לנו. עכשיו, התנועה בגדול הולכת להיות תנועה של, בעצם של האצבע הזאת, מין דבר כזה, והאגודל היא פסיבית. כזה דבר. עכשיו, איך שאני מנגן לפחות, אני משאין אצבעות על הגיטרה, אני יכול גם לטפס על המיתרים בשביל לנגן, למשל לנגן על המיתר הנמוך. כן? ומה שאני עושה, זה שעוד פעם, התנועה היא מהאצבע, זה נראה ככה. עכשיו, זה חשוב שהמפרט יהיה מקביל למיתר, כי אחרת אם אני עושה דבר אלכסוני כזה, אני אקבל מין רשרוש כזה שאני לא רוצה אותו. זה לא נשמע כל כך יפה. אז עכשיו, ככל שאני מגיע לצלילים יותר גבוהים, אני צריך להזיז את האצבעות למטה, זה מתנועה כזאת, כדי שיהיה לי מקום. כן? עכשיו יד שמאל. קודם כל אגודל. חשוב שאנחנו לא נחנוק את הגיטרה, אנחנו לא תופסים אותה ככה, לא עושה שום דבר רע. יש לנו פה את האמצע של הצוואר. אנחנו רוצים שהאגודל פחות או יותר תהיה באמצע. נגיד בין, כאילו, מול אצבע שנייה פחות או יותר. משהו כזה. עכשיו, יש לנו פה את הסריגים, כן? וכל האצבע נמצאת בסריג שלה. כן? והתנועה בגדול היא כזאת שאני מנגן כל האצבעות עגולות, על הצוואר, כל אצבע בסריג שלה, וגם כשאני עושה דבר כזה, האצבעות נשארות. זאת אומרת, מה שרואים אצל מתחילים הרבה פעמים, כשמבקשים מהם לנגן דבר כזה, רואים מין תנועה כזאת. שזה אנחנו לא רוצים, זה תנועה מיותרת, ואם אנחנו צריכים לנגן משהו זריז, אין לנו זמן לכל המשחקים האלה. אנחנו רוצים את הכל, כמה שיותר חסכוני בתנועה, וכמה שיותר קרוב למיתרים, בעצם. עכשיו, אם אתה מנגן ויש לך כאבים פה, זאת אומרת שאתה לוחץ חזק עם האגודל. במידה וזה קורה, אז הנה, אני עכשיו אנגן ואני לא אשתמש באגודל בכלל. ואני בעצם מאזן את הגיטרה בין יד שמאל ליד ימין בצורה כזאת. אני יכול שנגן אקורדים, אין לי אגודל פה, כן? נכון? ואת זה אפשר לעשות גם בתור תרגיל, וגם במידה ואני מנגן ואני רואה שאני מתאמץ פה ואין לי כוח ביד שמאל, אז אני יכול לשחרר ככה את יד שמאל גם אם אני מנגן משהו, ואחרי ששוב יש לי כוח אני יכול לחזור לנגן בצורה רגילה בעצם. עכשיו, יש לנו כמה תרגילים בעצם בשביל לארגן את הידיים. אז באמת הדבר הראשון שאני רוצה שאתה תעשה זה דבר כזה. מיתר מספר 6 קודם כל. פתוח, אצבע ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, שלישית, שנייה, ראשונה, פתוח. אז ככה, בסריג מספר 1 אני לוחץ קרוב לסריג, ומן הסתם בסריג מספר 4 אני קרוב לסריג הקודם בעצם. זאת אומרת, אני מנסה לצמצם את המרחק בעצם. כן? עכשיו, מה שחשוב עוד פעם זה שהאצבעות יישארו, כן, על הצוואר. כן?
אז זה תרגיל אחד. עכשיו, בגלל שזה קצת קשה לנו לשלוט באצבעות, הרי בסך הכל הבן אדם היום, כעקרון יש לו שתי אצבעות, זה ככה, ואנחנו רוצים שליטה בכל אצבע, אז אני אתן כמה תרגילים שמיועדים בעצם בשביל ההפרדה הזאת. אז קודם כל, התרגיל הראשון, אנחנו לא עושים אותו על הגיטרה אפילו, אנחנו מחזיקים את הידיים ככה, עכשיו, מה שחשוב זה שהאגודלים יישארו בצד, למרות שיהיה לך פיתוי לסגור אותם, וגם שכל פעם אצבע אחת תזוז ושאר האצבעות לא יזוזו בכלל. אתה מיישר אצבע ראשונה, יפה, מיישר אצבע שנייה, לא כל כך אלגנטי אבל בסדר, מיישר אצבע שלישית, אתה שם לב שהאגודל זז? תנסה, עד פה, בסדר, ככה מתחילים. ומיישר, האגודל זז. האגודל, תמתח אותו הצידה, כן. מיישר אצבע רביעית, כן. זה תרגיל אחד. עכשיו, יש לי בעצם את אותו תרגיל על הגיטרה. אנחנו מניחים את היד ככה. אני מיישר אצבע ראשונה. אני מיישר אצבע שנייה. אני מיישר אצבע שלישית, זה קשה. ואני מיישר אצבע רביעית. זה קשה בגלל ששתי האצבעות האלה, בעצם יש להם גיד משותף. ואנחנו עושים פה משהו מאוד לא טבעי, שאנחנו מנסים להפריד. עכשיו, בשביל לחזק את יד שמאל, אנחנו נעשה תרגיל, שאנחנו עושים אותו רק פעם אחת ביום, קודם כל, כי אחרת אנחנו יכולים לגרום נזק לידיים. ואני אראה אותו עכשיו מהר, אבל זה תרגיל שצריך לעשות אותו מאוד לאט, ומאוד בסבלנות. עוד פעם, נקודת המוצא שלנו זה מיתר מספר 1 בצורה כזאת. אני סופר לאט מאוד עד 5, משהו כמו 1, 2, 3, 4, 5, ומעלה אצבע למיתר מלמעלה. סופר 5 מעלה אצבע, סופר 5 מעלה אצבע, סופר 5 מעלה אצבע, עד שאני מגיע לפה. והסופר 5 מוריד אצבע, סופר 5 מוריד אצבע, כן, בצורה כזאת, עד שאני חוזר לנקודת ההתחלה שלי. אני עושה את זה פעם אחת ביום אחרי שאני גומר את התרגיל הזה, אני מאמין שאתה תרגיש שיש לך יד שמאל, בעצם. אז כן, זה שלושת התרגילים הבסיסיים בשביל הידיים.